רואה פה, מדינה שלא קיימת. ושם אני הולכת. אנחנו נמצאים בגלובל וילג' בדובאי, ויש משהו שפשוט הפיל לי את הלסת. מה כתוב פה? אז אני אתרגם. פלסטין. עכשיו, לא רק שכתוב פה פלסטין ולא ישראל, ודובאי איתנו בקשרי ידידות, עוד נכנסתי פנימה, כי אמרתי, אני רוצה ככה לגשש ולראות מה יש בפלסטין שלא קיימת. צורת ישראל ודגל פלסטין מכסה את כל הצורה של מדינת ישראל. תראו, טיילתי פה, יש פה את איראן וכווית ובחריין ואת... אני אראה לכם, אחד אחרי השני. לבנון, בחריין, תימן, כווית, איג'פט, מצרים. Welcome to Iran. אנחנו נגיע לעיראק, את KSA, ערב הסעודית. אבל שיא השיאים והאלימות שיש בווייב, איך שאני דרכתי בתוך המקום הזה, שמתי את הרגל ואני נשבעת לכם שמרגישים, אחד המוחים עוד אמר פלסטין, הוא ישר, זה להתגרות, רק רוצה להגיד על הדבר הזה, חברים, אתם טעיתם, זה לא קיים.